טימנה מרמת השרון שואלת, הרבה פעמים אני רוצה להחליף את הקמח הלבן הפחות בריא לקמח מלא, שהוא הרבה יותר מתאים לנו, אבל אני לא יודעת אם אפשר להחליף, ואם כן, מהם מה היחסים בין הקמחים השונים? אשמח לתשובה. אוקיי, טימנה, שאלה מעולה, כי אני ממש מזדהה עם השאלה שלך. קמח מלא, ברור שהוא הרבה יותר בריא. ויש בו ערכים תזונתיים יותר גבוהים. הוא למעשה קמח שנטחן מכל הגרגר. חשוב לי שתדעי שבצק מקמח מלא תופח הרבה יותר לאט מקמח לבן. קמח לבן הרבה יותר קל בעצם לעבודה. גם תהליך הלישה של הקמח המלא הוא הרבה יותר ארוך. צריך לנפות קמח מלא בנפה של סולת בגלל הצפיפות שלו. ומעבר לכך, שימוש רק בקמח מלא, או כל קמח אחר כמו כוסמין או שיפון, ייתנו תוצאה של מאפה או לחם כבד מאוד. אז צריך להיזהר. כל מה שאני ממליצה לך, תמנה, זה בעצם להחליף לא יותר מ-50% מהקמח במתכון לקמח מלא, או במקרה של קמח שיפון, רק 30% אפילו. Uh, כמובן שאת יכולה להכין רק מקמח מלא, אבל שתדעי שזה יוצא ממש uh, לחם כבד או לחמניות כאלה שהן uh, מאוד, uh, מאוד דחוסות. יש כאלה שאוהבים את זה, זה סבבה. Uh, את צריכה לשים גם לב ללישה יותר ארוכה וזמן הטפחה יותר ארוך, ואפילו אפייה בתבנית יותר גבוהה. ישנם שינויים גם ביחסי הנוזלים. לעתים אפילו בשמרים שמכניסים. אם תרצי לאפות לחם, באמת שכולו קמח מלא, את צריכה מתכון מיוחד. ויש כאלה מצוינים, ממש מעולים. בעוגות, אני ממליצה להשתמש בקמחים אחרים מלבד קמח מלא. יש קמח שקדים מעולה, קמח קוסמין, הם יותר עדינים ומתאימים לאפייה. וכמובן שהאהבה הגדולה שלי זה קמח החומוס, שהוא פשוט מעולה. וקמח טפיוקה, שאפשר להכין איתו כופתאות ומיני בצקים עדינים. בקיצור, כל מה שאני רוצה להגיד, שישנם היום פשוט תחליפים מעולים לקמח הלבן והבסיסי, שהוא כמובן מאוד נוח לאפייה, וכולם רגילים אליו, אבל כבר אין צורך להשתמש רק בו. אני נורא מקווה שעזרתי לך, ושתתחיל לאפות אה, לחמים מאפים בריאים יותר ומזינים יותר. אז לטיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv.